ערב טוב, כבוד המעדתה, הרב פנחס, כבוד הרב לוי, הרב מונטג, הרב דנין, ידידיי, ראשי מנהל, איך זה נקרא מנהל? מטפלים בילדים, זה הכי חשוב. אבל אני רוצה לומר לך משהו. יש פה שני חברי כנסת, ואני אומר שאני מתגעגע למריבות איתם. לפחות היה לי עם מי לריב, לפחות יכולתי להשיג משהו, היה עם מי לדבר, היום אתה יכול לדבר לקיר. זה מה שקורה. אבל אני רוצה לומר למנהל בית הספר, הזכיר את כל מי שתרם, ורבים הם אלה שתרמו להשלמת בית הספר. זה לא היה קל לבנות את מה שנבנה פה. נכון שהתעקשנו שהמבנה ייבנה במתכונתו כפי שתכננה אותו הגברת שנמצאת פה איתנו, בתיה מלול, וזה לא עלה מעט כסף, כמעט כפול מבית ספר רגיל, אבל התעקשנו ובנינו. ההתעקשות הזו עזר לנו מי שלא נמצא איתנו כאן, הרב יששכר זכר צדיק וקדוש לברכה, שבשיחות איתי בנוחות האנשים שנמצאים פה אמר לי משפט שאני לעולם לא אשכח אותו. הוא אמר לי, אני אומר לך תודה בין השאר על מה שעשית, אבל התודה היא גם על מה שאתה עוד תעשה, וצריך לגמור את בית הספר הזה. ולקחתי את זה כמשימה, ואילו יכולנו לראות אותו היום כאן איתנו ולראות את זיו פניו, בוודאי היינו רואים את החיוך המבויש הזה של הרב שכל כך רצה לעזור לקהילה הזו, לילדים האלה. ואני יודע שהוא נגע בכל ילד וילדה מילדי העיר, אלה שנמצאו במצוקה ואלה שנמצאו במצב אחר. הוא עשה הכל כדי להטיב איתם ולעשות הכל כדי להביא אותם לדרך שבה כולנו רוצים שהם יגיעו. אני רוצה לקצר ולומר לך יעקב, המלאכה לא הושלמה. תפקידנו היה להעמיד לרשותך מבנה, ואני חושב שהוא מבנה יפה, מי שמוזמנים להיכנס פנימה אחר כך, מבנה מאוהד, מסודר. אנחנו נגמור גם את החצר, שיהיה פה ירוק בעיניים גם לילדים, ולא יסתובבו כמו שמסתובבים כרגע באדמה הזו. אבל זה תפקידנו, הוא רק לעשות, להביא לך את הכלים, את האמצעים, כדי שתוכל אתה להמשיך את הדרך שבה אתה צריך לפעול לחינוך הילדים. ואם יורשה לי, אז אני אומר משהו, אני לא מתכוון, לא מקלקל את המסיבה. יש מקום להכניס לבית הספר הזה, ואני אמרתי לך את זה גם בשיחות אישיות, ואני אומר את זה פה, קצת יותר נחת, נקרא את זה, אני לא רוצה לומר מילה אחרת, נחת בכיוון שכולם הרבנים שנמצאים פה ירצו לחוש בשנים הבאות. לעשות מאמץ, אין לי בעיה, גם ההורים יכולים לא להסכים איתי, צריך לעשות, בית ספר חרדי צריך להתנהג במתכונת חרדית. אם זה בית ספר רגיל, הייתי אומר לך תנהג לפי מה שההורים ירצו, ואני בטוח שאני מבטא תחושה של הרבים מהנמצאים פה, ואני לא אומר את זה כביקורת, אני אומר את זה באהבה, כי נעזור לך כדי להצליח ולהצליח כפי שצריך וכפי שמקווים מאיתנו, וכפי שגם כבוד הרב זכר צדיק וקדוש לברכה היה רוצה לראות את זה כאן. אז אני רוצה לאחל לכם, להורים, לילדים, שתהנו מהמבנה, שתחכימו ושתובילו יחד, גם ההורים וגם המחנכים וגם מנהל, למה שכולנו רוצים, להצלחה של כל תלמיד ותלמיד שנמצא פה. עלו והצליחו.